אריאל אוחנון, משחקת בקבוצת הנשים של הפועל גליל עליון. היום יש לנו משחק חשוב מאוד נגד בני יהודה בבית דני. בני יהודה זו קבוצה ששיחקתי בה בעונה הקודמת, כך שההתרגשות היא כפולה מבחינתי. זה משחק חשוב מאוד עבורנו, משחק שאנחנו חייבות לחזור ממנו עם ניצחון. ומי שבאזור ויוכל להגיע, אנחנו נשמח. וזו הזדמנות טובה להודות לכל האוהדים שמגיעים, בעיקר למשחקי בית. התמיכה שלכם ממש לא מובנת מאליה, מאוד עוזרת. אתם ככה איתנו, אנחנו מרגישות אתכם היטב, גם כשהולך יותר, כשהולך פחות, אז באמת שוב תודה, זה מרגש מאוד. משהו שלא ידעתם עליי, זה שזה כנראה העונה האחרונה שאני אשחק בכדורסל, כך שאני חייבת לצאת עם איזשהו תואר, נסיים בטעם טוב. אז מקווה שנמשיך להתראות במגרש.